היי חברים, מה קורה? זאת אור, אני שמחה שחזרתם לעוד אחד מהסרטונים שלי והיום, כמו שראיתם, נעשה סטורי טיים עסיסים יותר על איזה ילדה אני הייתי בבית הספר היסודי. מוכנים או לא? בואו נתחיל. אני אמנם נראית כזאת תמימה, אני לא נראית מישהי שתזיק. אמנם הייתי ילדה חסרת טקט, לא היה לי שום טקט. מה זה אומר טקט? לא, הייתי רואה מישהו עם קטקון, הייתי מסגרת, איזה קטקון מכוער יש לך? אני הייתי ילדה מאוד מאוד שובבה ולא אהבתי את בית ספר. הייתי לוקחת דף, מגלגלת לכאילו גליל קטנצ'י כזה, עושה כדורי נייר קטנים ואז ככה לאנשים, יורקת על ילדים בכיתה ככה, הייתי מכינה קובבות, לוקחת המון המון נייר, שמה אותם במים, שמה בפנים סבון שזה יהיה קובבה כזו מגעילה, ואז הייתי זורקת מעל הדלת שזה פוגע בילדות שעושות מה שהן עושות בשירותים ובורחת. כל הילדים שהיו שמים את כיתה ו' אז היו עושים להם טקס גדול כזה והיו עושים להם גשר כזה של כבוד שכל הילדים הקטנים עושים גשר והם עוברים מתחת, אז אני הייתי עולה לקומה למעלה הכי גבוהה, פותחת את החלון שאף אחד לא רואה, הייתי מביאה בלוני מים ביום האחרון של בית הספר וממלאה וזורקת על הילדים למטה ובורחת, ותמיד לא ידעו מי עושה את זה. זו הייתי אני. קיצר, הייתי סופר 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 שובבה, היפראקטיבית, כל הזמן קופצת, כל הזמן שמחה, מלא שמחת חיים וכזה, אומייגאד, בוא. טוב, כבר אמרתי את זה, ואני מאבדת, אני עם הפרעות קשב וריכוז רציניות. אני לא זוכרת איפה הייתי, סליחה. 2 hours later. אתם יודעים מה תקוע לי עכשיו בראש? ראיתי את הסרטון וידאו, ואז הם עושים עם משקפיים כאלה, ו- I am the one. איבדתי את עצמי לגמרי. 3 hours later. קייטנות. אוקיי, אז רשמו אותי לקייטנות בקיץ ואני זוכרת ששנאתי קייטנות. הייתה סדרה שהייתי אוהבת... די, לא מקום טוב לציין בו. הייתה סדרה שהייתי אוהבת לראות שקוראים לה אמי, שכאילו ילדה כזו ששמה את הכובע, את השיער שלה בתוך כובע והיא כזאתי תמיד רצה וחופשייה, והיא את הילדה שהייתה המודל לחיקוי שלי, הדמות הזאתי. רוב שנותיי הייתי עם שיער בתוך כובע מכוער רצח בצבע תכלת. הייתי מרגישה כמוה, תמיד הייתי בורחת כזה, גורמת למדריכים שלי המון המון סבל והם היו רצים אחריי, ואני הייתי מרגישה כאילו מינימום כמו אמי כזאת, היא בורחת ביער, חיה בסרט לגמרי. פעם עשיתי לשירה אחותי קטנה ניסוי ממש מצחיק, זה היה בכיתה י"ב. אני זוכרת ששאלתי את אבא שלי, אבא, איך עובד ניסוי? אני לא מבינה, כאילו נגיד אני מדענית, איך זה עובד ניסוי, איך הם עושים ניסויים? צריכה לחשוב על טענה, ואז לבדוק אם היא נכונה, או לנסות להפריח אותה, כלומר לחשוב, נגיד השמיים הם כחולים, ואז לנסות לראות אם הם יכולים להיות לא כחולים. הבנתם? אוקיי. אז אני זוכרת שלמדתי לבגרות במתמטיקה וישבתי ואנחנו באותו חדר בבית של אבא שלי. אחותי קטנה ישנה, לא מפריעה לה כלום, היא יכולה להיות גם באור, בחושך, לא משנה מה, היא ישנה. אז היא הייתה ישנה ואני למדתי מתמטיקה. ואז סיימתי ללמוד, באתי לסדר את הדברים שלי ואחד מהספרי מתמטיקה ענקים כאלה נפל. ואז היא התעוררה מזה, היא כאילו פותחה את העיניים, היא קלטה את הפרצוף שלי וסגרה את העיניים, ואז עלתה לי הטענה של המדענית. האם היא בעצם פתחה את העיניים כי היא שמעה רעש לא ברור, המוח שלה העיר אותה, ואז לשנייה, לזקיק לשנייה, היא קלטה שזאת אחותה הגדולה, היא ידעה, אחותה הגדולה לא תעשה לי כלום. המוח שלה ישר חזר לשם כי אין צורך באמת להעיר אותה כי היא לא במצב של הישרדות. ומה אם לא הייתי אחותה הגדולה? מה אם הייתי רוצח? ואז בדקתי את הרעיון, לקחתי עליי, כזה היה לי סוויצ'רט שחור, ליפפתי ככה מסביבי, שמתי ככה רק שיראו את העיניים שלי, הפלתי ספר במתמטיקה, רעש גדול, שוב פתחה את העיניים, עצמה אותם, ואז שוב פעם פתחה. היא כאילו, זה היה ככה. אוקיי, די. היא הייתה ככה. פותחת העיניים, כאילו לשנייה היא פתחה, סגרה, ואז המוח של גלת, אומייגאד, שלא יכולתי גדולה, פתחה אותם בגדול, ואז אני מתקרבת אליה, ככה, מתקרבת אליה, והיא נצמדת עם ראש של הכרית. ככה, ואני מתקרבת עוד יותר ועוד יותר עד שלא יכלתי והתפוצצתי מצחוק והתחילה לבכות, זה היה כל כך מצחיק, אומייגאד. עשיתי את זה גם לחברה הכי טובה שלי פעם אחת, יש לי סרטון של זה, אם מתעסקים אתם תראו אותו, למרות שאין מצב שיתעסקים.
כאן זה תועד. טוב, אז אני אוהבת אתכם מלא מלא מלא, זה היה הסטורי שלי. תעקבו אחריי כמובן, תדליקו את הפעמון, תגיבו בתגובות אהבתם, לא אהבתם, מה אתם רוצים שאני עוד אעשה לכם, תעשו לייק, ואני אוהבת אתכם מלא מלא מלא. זה היה הסרטון שלי להיום, ערוץ ליוטיוב שלי. טוב, יאללה, ביי.